שלום, כאן חנוך מסולו אילוסטרטור. אני רוצה להדגים לכם היום על יכולות תוכנת אילוסטרטור. תוכלו לדלות גם מספר טיפים ממני, והכי חשוב זה ליהנות. אז בואו נתחיל. אלה שנפגשו עם התוכנה אילוסטרטור פעם אחת, תוכנה מדהימה, יש לה יכולות מדהימות בכל מה שקשור לוקטור, אילוסטרציה ואיור, איור, ציור, לוגו, ומשתמשים בה הרבה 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 לבניית קונספט ומיתוג גרפי, מעצבים גרפיים וגרפיקאים ממוחשבים. אז בואו נתחיל, יש פה כמה דברים שעשיתי שאני רוצה להראות לכם איך עשיתי אותם. יש לי פה אפקט של בלנד, יש פה אפקט של תלת מימד שאנחנו יכולים, ויש פה גם כל מיני פאטרנים שבעצם יצרתי. אני אקח את כל זה, נשים את זה בצד ובואו נתחיל. קודם כל, אנחנו מלמדים אונליין דרך האינטרנט עם מורה פרטי שמחובר לתלמיד, עובד על המחשב שלו אחד על אחד. יש לנו קורסים בעיצוב גרפי, באילוסטרטור, והכל אונליין מהבית. אז בואו נהנה ונראה מה אפשר לעשות עם התוכנה. יש לי כאן כוכב קטן, יש לי פה כל מיני כלי נקודות ועוד דברים חמודים. אני בא לפה ואני יכול עם הכלי האחרון כאן, הקונברט, אני יכול לבוא לפה ולעגל את הפינות. בואו נראה מה יצא לנו בסוף. יצא לי פרח חמוד וקטן. בואו ניתן לו גם צבע ידידותי יותר, מאשר צהוב, למרות שאני אוהב את הצבע הזה. ניתן לו את זה. סליחה, אני על הפיל כאן, וניתן לו כאן איזשהו צבע אחר, בורדו קטן. ואת הכלי הזה בעצם אני יכול עם הכלי החץ השחור לבוא ולהקטין אותו, אם תלחצו שיפט ואלט, הוא יקטין לכם את זה בצורה פרופורציונלית. אני אבוא ואני אשכפל אותו פעם אחת לפה עם אלט, ופעם אחת עם פה עם אלט, ופעם אחת עם פה עם אלט, ויקח את כל מה שיצרתי, ויזרוק אותו לסוואצ'ס. זה דבר ראשון. דבר שני, נעשה משהו אחר. אני יכול לבוא ליצור פה איזושהי אליפסה חמודה, ניתן לה כאן צבע שחור, גם את הסטרוק, את קו המתאר שלה ניתן לה כאן שחור, שהכל יהיה שחור על שחור, ואת שני האזורים האלה אני בוחר עם החץ הלבן, ואם אני מסמן אותם אני יכול לעשות להם כאן מכה שימני ולהגיד להם כאן average, לקבל מאיזשהו כבצ'וץ' קל. עם החץ השחור אני אגדיל ואני אעשה את זה טיפה יותר יפה. אני אקח את כל זה, אני אעשה לו כאן קוטרול C, קוטרול F, ואני אסובב אותו עם שיפט לחוץ. מה שאני בעצם עושה פה, הסרטון הוא חצי לימודי, חצי הסבר, באמת כדי שתבינו יותר על יכולות התוכנה הזאת. יש מיליון טיפים ביוטיוב שאתם יכולים לדעת איך עושים את זה או איך עושים את זה, אבל זה באמת סרטון שיותר הסביר לאנשים שלא יודעים בכלל מה זה אילוסטרטור, ולכן שם הסרטון גם מדבר על מה זה אילוסטרטור. אני אקטין אותו, וגם אותו אני יכול לזרוק לי לחלון הסוואצ'ס. אז יצרתי פה כמה דברים חמודים, בואו נראה איך אנחנו בעצם עושים איתם עיצוב. אם אני יוצר לי נגיד כוכב גדול, ונמאס לי מצבים משעממים של אדום, ירוק וכאלה, אני יכול לבוא ולבחור את הפאטרן שיצרתי קודם, או את האוסף של הפרחים. אני יכול גם להשתמש בדבר הזה כאיזשהו רקע לגרפיקה. אני אבוא לכאן ויעשה לי כאן רקע לכל הגרפיקה שלי, וקיבלתי כאן פאטרן. כמובן שאני יכול לבוא ולהחליף אותו בפאטרן שיצרתי קודם. אם אני דוגמה רוצה איזשהו אפקט אחר, או שהפאטרן ישתלף עם איזשהו צבע, אני אקח את כל הגרפיקה שלי ואני אעשה לה כאן edit וcopy, ואני אגיד לה שתבוא קדימה על ידי פקודת paste in front, ואני אתן לה איזשהו צבע אחר, בואו נבחר לו משהו בהיר יותר, ונשלח את כל זה אחורה. כמובן שאפשר גם לבחור את כל הגרפיקה שלי ולהוריד לה את השקיפות על ידי מתן של opacity מאוד נמוך, ובעצם יצרנו כאן pattern. אני יכול לבחור גם את כל הגרפיקה שלי, להגיד לה כאן גרופ ולהשתמש בזה כרקע לתיבת טקסט. אני אבוא לפה ואני אקליד משהו, בלה בלה בלה. אני אקח את כל זה, אני אשים אותו כאן. אפילו יקטין אותו, בטעות הקלקתי על הבלנד. בואו נבוא לכאן, נכתוב כאן משהו. נגדיל אותו, מאוד מאוד ארוך גדול שיהיה גדול. סורי על ההקלדה המהירה, ואני אתן לו פקודת קוטרול 7, ויכניס לי את כל זה לתוך תיבת הטקסט שלי. כמובן שאפשר לשדרג את זה גם בסטרוק חמוד, אפשר לבחור את הגרפיקה שלכם, לתת לה כאן בגרפיקה עצמה איזשהו סטרוק ולשדרג את זה. אז זה קצת על עולם הפאטרנים, כמובן שעשיתי את זה פה בחצי דקה אז פחות השקעתי כאן בעיצוב, אבל המטרה הייתה באמת ליצור לכם כאן מרקעים, צורות, עיגולים עם פאטרנים, עם אלמנטים אחרים,
כדי להביא לכם קצת ידע על יכולות התוכנה. דבר כזה, פוטושופ, זה שעות לעשות את הדברים האלה בקלות, מה שעשיתי פה בשלוש דקות. אז בואו נמשיך. כמו שכולם יודעים, כולם מתאים על אפקט של תלת מימד, אז בואו נראה מה אני יכול לעשות בשתי דקות, רק על יתפסו אותי על מהירות. אני אקיש נגיד את ה-A או את ה-B או לא משנה מה, ואני אקליד כאן את ה... סליחה, אגדיל כאן את ה-A, עוד קצת אני אגדיל אותו, אני עושה קוטרול מינוס כדי להתרחק, ואני אגדיל אותו, אני עושה כאן קוטרול 0 כדי להתקרב, את זה אנחנו יכולים להעיף, כבר הבנתם, וגם את זה, ואת כל זה בעצם, יש לי פה פקודה שטרם אני אתן פה שחור לבן, אפקט 3D, וניתן לו כאן אקסטרוד ובבל. פה בתוך האקסטרוד ובבל יש לכם כל מיני פיצ'רים, אפשרויות לסובב, להגדיל, להקטין, אני אהיה הכי מינימליסטי כדי לא לשעמם אתכם, ואני לוחץ כאן פריוויו. אנחנו יכולים פה לראות שבאמת הוא כבר התחיל בניפוח. באקסטרוד דפט יש לכם את האפשרות להגדיל לו את הנפח שלו, כמובן שאפשר לסובב אותו כמה שאנחנו רוצים, אפשר לסובב אותו לפה, אפשר לסובב אותו לפה, נשאיר את זה בזווית, שנוכל באמת לראות את ה... 342 לדעתי זה קצת too much, אז אנחנו נוריד לו קצת את הקטע, נראה לי שגם 275 אתם תבינו, ואני אגיד לו כאן אוקיי. לאחר מכן אני בעצם רוצה להפוך את זה לגרפיקה וקטורית נטו, כי כרגע היא לא גרפיקה וקטורית, היא סתם shape text. אז אני אלך כאן לאובג'קט, ואני אגיד לו כאן expand ו-appearance. הפקודה הזאת תפרק לי את הגרפיקה, ואני אעשה פה 4,000 אנגרופים, סתם צוחק, שתי אנגרופים, ונפרק אותו. לאחר מכן, אני יכול לבוא לאזור העליון, לתת לו איזשהו גרדיאנט חמוד, לאזור הזה גם כן גרדיאנט, גם לאזור הזה גרדיאנט, גם לאזור הזה גרדיאנט, זה לא נתפס לי, נבוא אליו בכוח, ונבוא לכאן, ניתן לו גם כן גרדיאנט וגם כן גרדיאנט, ואני רואה שבאזורים האלה הוא לא התייחס אליהם כאל אלמנט אחד, לעומת האלמנט הזה שהוא כן ראה אותו כאלמנט אחד. אז מה אני אעשה? אני אבחר את שני האלמנטים האלה עם שיפט, כשאני אלחץ השחור, ואני אתן להם פה את, את האפשרות של יונייט, הוא הפך אותם לצורה אחת. גם את זה אני אתן לו גרדיאנט, והנה הפסטיבל שלנו כבר נגמר. מה שנשאר לי בעצם זה לבוא לפה לכל גרדיאנט, ועם כלי הגרדיאנט עצמו, לבוא ולשחק איתו. נגיד שזה יקבל את זה, זה יקבל את זה, זה יקבל את זה. אני פה עובד קצת עם קיצורים כדי לא לשעמם אתכם. החץ השחור אמור כאילו לבוא ולבחור לי כל אזור. אני אבוא לכאן ועם הגרדיאנט אני אתן לו איזשהו כיוון כזה יפה. וגם פה עם הגרדיאנט אני אתן לו גם כן את הכיוון הזה. ואפשר לשדרג את כל זה. אני אבוא לפה בהגדרות של פיל וסטרוק. אני אבוא לכאן, לקו מתאר שזה הסטרוק. ואני אתן לו צבע קצת לא קשור, רק כדי להראות לכם את האפשרות של זה. בואו ניתן לו פה 3. וקיבלנו בעצם את התלת מימד שלנו. זה כאילו בקטנה על האפשרויות של התלת מימד. בואו נעשה לנו עוד אפקט חמוד. הפעם נעשה לכם טקסט, לא בחרתי את הכל, נעשה לו קוטרול Z ונבחר לו פה את הכל. נחזיר אותו לגרופ כמו שהוא אוהב וניקח אותו לכאן, זהו. אז מה אני עושה עכשיו? אני בא לפה, בוחר פה כמה אותיות, בואו נרשום את האות לאו. קצת נהיה פה יצירתיים, L-O-V-E, כולם יודעים להקליד, ואני אגדיל אותו. אני אבוא לכאן, ואני אתן לו כאן איזשהו צבע נגיד אדום, ולסטרוק שלי אני אתן לו נגיד צבע נגיד חלט. אני אשכפל אותו כשאני על השחור עם Alt נגיד לפה, ופה אני אתן לו סטרוק לבן כדי באמת לראות את הגרפיקה שלנו, ופה ניתן לו פיל, צבע פנימי, נגיד אני אתן לו כחול שיהיה. ועם הבלנד אני יכול בעצם לבוא פעם אחת להקליק פה ופעם אחת להקליק פה, אני מקבל פה איזשהו מעבר בין הגרפיקות. אני חוזר לחץ הלבן, מקליק בחוץ כדי לבחור רק את האזור העליון הזה, אני יכול בעצם לשחק איתו איך שאני בעצם רוצה. אז הנה קיבלנו את זה, קיבלנו את זה. אנחנו יכולים גם לבטל בכלל פה את כל הקטע של הפיל, אם אתם לא רוצים לראות פיל פנימי, מילוי פנימי. אני פשוט בוחר את הכל, בא לפיל, אומר לו נן, אופו נן, אופו נן, וזה בעצם מה שקיבלנו. רואים כאן את כל הנפח, אם אני אתקרב כזה עם הזכוכית מגדלת,
אנחנו יכולים לראות כאן את כל הנפח שבעצם יצרנו בגרפיקה. עכשיו הדברים האלה הם עוזרים במיתוג, כמובן שאפשר לבוא ולפרק את כל הנושא הזה, לעשות לזה 1,001,000 דוגמאות, ובעצם להבין את הנושא של הקונספט, בניית מיתוג בגרפיקה, אפשר פה לתת לו איזשהו ככה בקטנה, איזשהו אפקט של הצללה, אפקט, סטיילייז, פדר או דרופ שדו, ניתן לו פדר חמוד, פריוויו, רק בשביל לא ניתן לו 9, ניתן לו פה בוני 2, פריוויו, פריוויו, ניתן לו פה 3, 4, 5, נראה לי סבבה, 6, גם טוב, וקיבלנו בעצם את זה. המטרה באמת בלימודים של סולו אילוסטרטור זה ללמוד אונליין אחד אל אחד בצורה פרטית ואישית עם מורה פרטי שמחובר למחשב שלכם, עובד אתכם בשעות וזמנים שאתם קובעים מראש, הכל אונליין אחד אל אחד מהבית, בלי ללכת, לבוא, בלי כאב ראש, ללמוד את זה כל אחד בקצב האישי שלו, והכי חשוב ליהנות מעולם הגרפיקה, זה עולם ממש ממש יפה וכיף. יש לכם מתחת לסרטון קישור לאתר שלנו, תוכלו לבקר, לראות לכם טיפים, סרטונים אחרים, ואפילו ליצור אותנו קשר ולקבל הצעת מחיר על לימודי תוכנת האילוסטרייטור, פוטושופ, בניית אתרים, מסלולי תקשורת חזותית, או לימודי תעודה של מעצבים גרפיים. שיהיה לכם בהצלחה, אני מקווה מאוד שנהנתם בסרטון שלי. שבוע טוב, והכי חשוב ליהנות באהבה.